שלום, אני מיכאל דדון, מאתר הבגרות בהיסטוריה ובאזרחות. האתר מיועד לתלמידי חטיבה עליונה, תלמידים שניגשים לבחינות בגרות בכיתות י', י"א, י"ב. אני אציג את עצמי ואת התפיסה החינוכית שלי. כמו שאמרתי, אני מיכאל, מורה להיסטוריה ולאזרחות, ואני נמצא כבר כ-20 שנה בהוראה, וב10 השנים האחרונות אני מנסה להכניס טכנולוגיות ככל האפשר. פשוט ראיתי שטכנולוגיות שבתי הספר הן פחות עובדות, ולכן התחלתי בהקמת בלוגים שבהם ריכזתי את החומרים שלי. לאחר מכן, בשנתיים האחרונות, הקמתי אתר שבו בעצם אני מעלה את הדברים באופן עצמאי. אני משתמש ברשת האינטרנט כדי לאחסן דברים, וכך אני מונע המון תקלות. בכל אופן, הרעיון של השימוש בטכנולוגיה עומד כדי בעצם לסייע לכל תלמיד להגיע בדרכים שלו לחומר הלימודי, להבין אותו בזמן שלו, ללמוד אותו. ישנם תלמידים שיכולים ללמוד דרך קריאה, וישנם תלמידים שיכולים לראות סרטים ולהבין טוב יותר. ישנם ילדים או נערים שזקוקים בעצם למוזיקה ברקע שתעזור להם ללמוד. ישנם גם תלמידים שצריכים לחזור שוב ושוב עד שמבינים. רשת האינטרנט והטכנולוגיה שיש היום היא מאוד זמינה ונגישה, ולכן פשוט אפשר להגיע כמעט לכל אחד. הדוגמה של האתר שלי היא דוגמה שמאפשרת להרבה מאוד תלמידים מכל מיני מקומות להיכנס ופשוט ללמוד. כל הזמן אני מנסה להכניס יותר ויותר טכנולוגיות. אני מקווה שהאתר עצמו יתפתח להיות אתר מוביל בתחום הזה, וגם ללא קשר לאתר עצמו, אני מכניס את הטכנולוגיות האלה בבית הספר עצמו. למשל, אני משתמש בגוגל דוקס כדי ללמוד בצורה וירטואלית. מספר תלמידים שלומדים במקביל, כל אחד במקום אחר, והם פשוט עונים על שאלה או שאלות, או לומדים סוגיה או נושא ביחד, גם בלי להיות אחד עד השני. תמשיכו ליהנות מהמוזיקה עד סוף המצגת.